בוקר טוב. מחר אני לא אהיה, זה עם הישיבה התיכונית, אז נדים את זה להיום, חבל לבטל. כן, אנחנו בשיעור שעבר עסקנו בפרק א', עסקנו קצת במראה המרכבה, ואחרי החיזיון שאיתו בעצם יוצא יחזקאל לדרך, אנחנו מגיעים אל הנבואה עצמה, אל דברי הנבואה, כלומר, אם עד עכשיו זה היה מראה, עכשיו מגיע הדיבור. אז אם כן, המראה הזה משפיע על יחזקאל, פרק א' מסתיים, פסוק כ"ח, סוף הפסוק, ואראה ואפול על פניי, ואשמע קול מדבר. קול מדבר מעביר אותנו כמובן לפרק ב', שמהווה המשך למחזה המרכבה. ויאמר אליי, בן אדם, עמוד על רגליך ואדבר אותך. ותבוא ברוח כאשר דיבר אליי ותעמידני על רגליי ואשמע את מדבר אליי. אשמע את הכל וכן הלאה מדבר אליי. אז אם כן, מראה כזה, אין ספק שמשפיע. חזקאל נופל על פניו, תגובה אופיינית, מוצאים אותה בכמה וכמה מקומות, פרשת שבוע האחרונה, אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, נופל על פניו ועוד. ואז פונה אליו הקדוש ברוך הוא, ויאמר אליי בן אדם, עמוד על רגליך ואדבר אותך. הפנייה הזאת היא בן אדם, זו פנייה שמיוחדת ליחזקאל. לאורך כל הספר אנחנו נראה, עזרת השם, שכל פעם הקדוש ברוך הוא חוזר וחוזר, כן, אצלנו בפרק, פסוק ג', ויאמר אליי בן אדם, פסוק ו', ואתה בן אדם, פסוק ח', ואתה בן אדם, ויאמר אליי בן אדם, כן. כמובן השאלה היא זה מה העניין? מה? כן, בצורה, ודאי בצורה שכזאת, כן, עשרות פעמים, יחזקאל שונה, הפנייה אליו היא בדרך כלל באופן הזה, בן אדם. אבל איך שבן אדם מקבל נבואה, אז כאילו, לפחות מה שראים, שהוא, זה בשינה, זה במחזה, אבל פה זה עמוד על רגליך, אז כאילו, הפוך. כן, מצד אחד, מצד שני, עמוד על רגליך זה חיזוק. זאת אומרת, יחזקאל נדרש לחיזוק הזה כדי לעמוד על רגליו. אתה צודק שבמראה הנבואות זה לא מדויק שבדרך כלל, כי יש מדרגות בנבואה. זה תלוי. באופן כללי. זה נכון שבאופן כללי יש, זו מדרגה גבוהה יותר לקבל נבואה בהקיץ ולא בחלום. כמו שבד... לא, לא, לא. הרי כבר אצל אברהם אבינו, פרשת שבוע שלנו, כן? או לפני זה, בפרשת לך לך, ואיבן שם מזבח, פרק י"ב, פסוק ז', ואיבן שם מזבח להשם הנראה אליו. אומר הרמב"ן, הודה לקדוש ברוך הוא על ההתגלות במראה הנבואה. עד עכשיו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך, זה היה בחלום. עכשיו, במראה. ועדיין, גם כשהוא רואה במראה, הוא נופל על פניו. פרשת וירא, פרשת שבוע שלנו, לא רק שהוא לא נופל על פניו, אלא הנבואה מתגלית אליו תוך כדי שהוא נמצא במטבח ומכין ארוחת צהריים. זאת אומרת, חל שינוי. שינוי זה ברית המילה כמובן, אבל זה כבר נושא בפני עצמו. אז יש בזה מדרגות בנבואה, זה פשוט. השאלה כמובן, זה למה יחזקאל נדרש כל הזמן לתזכורת שהוא בן אדם. נביא, אתם יודעים שצריך להיות שלם במידות וזה, גם בחוכמה, כלומר הפעם הראשונה שאומרים לו, הוא צריך להבין את זה. אף על פי כן, בן אדם, בן אדם, זאת ודאי שהדבר אומר דרשני. אז באמת הפרשנים נחלקו בזה, כן? יש הדורשים זאת לשבח ויש הדורשים זאת לגנאי, לא לגנאי, צורה פשוטה של המילה. כלומר, יש הדורשים זאת לשבח, פירושו של דבר, יש מדרש, מדרש בויקרא רבה, ככה, בן אדם, פירושו של דבר, בנם של צדיקים, הקדוש ברוך הוא מראה את חיבתו המיוחדת ליחזקאל בכינוי בן אדם, ויש אומרים להפך, כלומר, הרד"ק מביא, כשיחזקאל מקבל נבואה כזאת, רואה, מראה כבוד השם, דואגים להזכיר לו, יחזקאל, תזכור, אתה בן אדם. נכון שראית פה עכשיו, נכנסת כביכול אל ההיכל שבו נמצאים האופנים וחיות הקודש, אבל זכור שאתה בן אדם. הן לפי ההסבר הראשון והן לפי ההסבר השני, השאלה, אני מתבקש את זה, בסדר. אבל במה שונה יחזקאל מכל שאר הנביאים?
כלומר, גם אם נבוא ונגיד שהנקודה פה זה אתה הבן היקיר, החביב, בנם של אנשים גדולים וצדיקים, זה מסתובב שכל נביא היה כזה. ומאידך, גם אם נסביר זאת לא לגנאי, אלא הכוונה כדי שלא תזוח דעתו עליו, הוא לא הנביא הראשון שרואה מראה שכזה. הרי שיעור שעבר השווינו את נבואתו לנבואת ישעיהו, גם ישעיהו ראה מראה מאוד, ולא מצאנו שמכאן ואילך הוא ייקרא בן אדם. לעניות דעתי נראה ששני הסברים, הן לשבח והן, כלומר, לכאן ולכאן, קשורים למה שדיברנו בשיעור שעבר. זאת אומרת, אמרנו שהתופעה הזאת שיחזקאל מקבל נבואה בגולה היא תופעה חריגה. הכותרת של ספר יחזקאל, הפתיח, היה ותהי עליו שם יד השם. רק על יחזקאל שורה הנבואה בגלות. והנביא שמקבל נבואה בארץ ישראל, זה, אני לא אגיד תופעה רווחת, כי באופן סטטיסטי, אבל ודאי זאת הייתה תופעה מצויה, והיו תקופות שהיו המוני נביאים לעם ישראל. הרבה נביאים מתנבאים מקביל, כן? בזמן ישעיהו, יש לנו גם את עמוס, בזמן, טוב, ירמיהו יחזקאל מקבילים, יש הרבה נביאים, כל נביא יתרי עשר שמקבילים בתקופות כאלו ואחרות לנביאים אחרים, ומעבר לנביאים שנבואותיהם נכתבו, היו עוד רבים וטובים שנבואותיהם לא נכתבו. בארץ ישראל זו תופעה. בגולה, אמרנו, זה דבר חריג, יחזקאל ייחודי, ואז הן לכאן והן לכאן, בין אם נגיד שזה בן אדם, לשון חיבה, למה אני מתגלה אליך? למה? כלומר, יש פה איזושהי חיבה יתרה, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה דווקא ליחזקאל, ומאידך, כדי שלא תזוח דעתו עליו, זה אותו עניין. זאת אומרת, פירושו של דבר, נביא שמקבל נבואה בארץ ישראל, הוא לא היחיד, יש עוד כמה איתו. באיזשהו מקום זה הסדר הטבעי של ארץ ישראל. אבל נביא שמקבל נבואה בגולה, זה משהו ייחודי. הוא היחיד שרואה שם יד השם. יש חשש שתזוח דעתו עליו, אומר הקדוש ברוך הוא בן אדם. תזכור יחזקאל, אמנם אתה שליחי, אבל אתה בן אדם. בואו נראה את תוכן הנבואה. זאת בעצם נבואת ההקדשה, הייתי אומר, או השליחות שבה יחזקאל נשלח לבני ישראל. אגב, אני מזכיר לכם שלא בהכרח זו נבואתו הראשונה. שכן אחד ההסברים לשאלה איך יחזקאל מקבל נבואה בבבל, היה שהוא התחיל להינבא כבר בארץ ישראל. רש"י בהמשך. נזכיר, כשנגיע מזהה פה כמה פרקים שיכול שהיו מוקדמים, אבל זאת הנבואה שבה מתבררת, בה הוא נשלח לשליחות הייחודית, לא השליחות בבבל. בואו נקרא את תוכנה. פסוק ג' ויאמר אליי, בן אדם, שולח אני אותך אל בני ישראל, אל גויים המורדים אשר מרדו בי, אמא ואבותם פשעו בי עד עצם היום הזה, והבנים כשפנים וחזקי לב, אני שולח אותך עליהם, ואמרת עליהם כה אמר אדוני אלוהים. והמה, אם ישמעו ואם יחדלו, כי בית מרי המה, וידעו כי נביא היה ותוכם. ואתה בן אדם, אל תירא מהם, ומדבריהם אל תירא. כי שרבים וסלונים אותך, ואל עקרבים אתה יושב. שרבים, סלונים, עקרבים, סוגי קוצים, כן, הם הולכים לדקור אותך. מדבריהם אל תירא, ומפניהם אל תחת, כי בית מרי המה. ודיברת את דבריי עליהם, אם ישמעו ואם יחדלו, כי מרי המה. בוא נעצור רגע פה. פטימי, כן? מה, איזה ככה ביטוי פה בולט? מרי, אל תירא. כן, בית מרי. בית מרי, מרי המה. גם בפסוק ח', אל תהי מרי כבית המרי, וכן הלאה. את, כן, הנבואה הראשונה פה, השליחות, לא אופטימית במיוחד. כלומר, קודם כל אומרים יחזקאל, תדע, מי הכתובת שאליה אתה פונה? תשים לב, זה לא פשוט. מדוע זה לא פשוט? ירמיהו זה ככה, לא? או, נכון, מזכיר את ירמיהו, תכף אנחנו נשווה ביניהם. שים לב, אני שולח אותך אל גויים מורדים. אבותם פשעו בי, והבנים שאליהם אני שולח אותך לא יותר טובים, הם כשפנים וחזקי לב, הם בית מרי, כן? זה חוזר שוב ושוב ושוב. כלומר, תדע לך יחזקאל, כשאתה נשלח, אתה נשלח אל ציבור לא פשוט. זה לא שאתה תבוא, תגיד מה שאתה רוצה ומיד הם איתך, לא, הם קשי עורף. אגב, בהמשך זה מודגש יותר, תסתכלו למשל בפסוק, בפרק ג' פסוק ה',
כי לא אל עם עם כשפה וכבדי לשון אתה שלוח, אל בית ישראל. לא אל עמים רבים עם כשפה וכבדי לשון אשר לא תשמע דבריהם. אם לא עליהם שלחתיך, המה ישמעו אליך. ותדע לך, אם הייתי שולח אותך אל הגויים, הם היו שומעים אליך. ובית ישראל לא יבוא לשמוע אליך. אבל אל תיקח את זה אישית, יחזקאל. כי אינם אוהבים לשמוע אליי, זה לא אתה הבעיה, כן? גם לי לא שומעים. כי כל בית ישראל חזקי מצח וקשה לב המה. ותדע לך. הראש הראשונה אתה הולך לקהל, לא פשוט, לא פשוט, קשה לב, כן? חזקי מצח, זה לא קבלו אותך בחיות כפיים. אגב, הדבר הזה זה למעלתם של ישראל. פה זה לגנותם, אבל ביסוד הדבר זה מעלתם. הקדוש ברוך הוא אומר, הגויים, אם הייתי שולח אותך לגויים, היו שומעים לך, אבל עם ישראל לא. איפה עוד אנחנו מכירים את הניגוד הזה בין הגויים לעם ישראל בהקשר הזה? מה? יונה. יונה, מצוין. נכון? שיונה מסרב ללכת לנינווה, אחד ההסברים לכך זה שהוא לא רוצה לעורר כתרוג על עם ישראל. אומר יונה, אני יודע שהגויים הם קלי תשובה. כשאני אלך לנינווה ויגיד להם עוד 40 יום נינווה נהפכת, אני יודע שזה ייצור שם מהפך. ואז חס ושלום יהיה כתרוג גדול. קדוש ברוך הוא שולח נביאים לעם ישראל שוב ושוב ושוב ושוב, ושום דבר לא זז. הגויים הגיע יונה, נהיה הרבה נפחת, פאק, מהפך, המלך, כולם. יורך חס ושלום כתרוג על עם ישראל. אז באמת זו שאלה גדולה. מה הפירוש, הגויים ככה קלי תשובה וישראל, לא? אני לא ניגע בזה בעריכות, אבל אני אומר במשפט אחד, זה ודאי למעלתם של עם ישראל. מה הפירוש למעלתם של עם ישראל? עם ישראל זה עם כשעורף. עם ישראל זה עם חזק. זה עם איתן, זה עם עקשן. עכשיו, במקום שבו הוא אוחז, הוא אוחז בגדול. והוא אוחז בעיקשות. כשהגויים חוטים, זה כמו שאחר. כשעם ישראל עושים עבודה זרה, הם עושים את זה בהידור. דברים אשר לא שערו מבותיכם, כן, חדשים מקרוב באו. הגויים, בוא, מאיפה ימצאת? לנו לא היה כזה, כזאת עבודה זרה מגוונת ומעניינת. כשעם ישראל עושים משהו, עושים את זה בגדול. אז גם להוציא אותם מזה, זה לא פשוט. אז בשורה הראשונה ליחזקאל, תדע לך, אתה הולך לציבור לא פשוט. טוב, בסדר, מי אמר שהחיים קלים? אבל בשורה שנייה, כן, לא רק שהם לא כל כך הקשיבו לך, יש סיכוי סביר שגם נסו לפגוע בך. גם זה יצירים לי. נכון, נכון. סרבים וסלונים אותך, ולעקרבים אתה יושב. עקרבים זה או קוצים או עקרבים, כיפשו אותו, אבל תדע לך, אתה הולך להידקר. כן, חזק, אבל אל תדאג. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחזק אותך, כן? פסוק ח', פרק ג', פסוק ח', הנה נתתי את פניך חזקים לעומת פניהם ואת מצחך חזק לעומת מצחם, אל תדאג, כן? ראש בראש, נתתי יותר חזק, עליי. עם כל זה, הנביא עוד איכשהו יכול להתמודד, כן. למה בהתחלה הקדוש ברוך הוא מכנה את עם ישראל גויים? לא, גויים, אנחנו מוצאים את זה הרבה פעמים, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אבל גם כדור. תתיך לי קל גויים, כן. מה, מה? כאילו פה הוא נותן להם ריבוי. כן, אבל אני חושב שזה גויים פה, ריבוי זה ציבור, שבטים, וכן הלאה, קהילות שונות, אבל לא רואה בזה. בכל מקרה, עד לפה הנביא יכול להתמודד. זאת אומרת, זה לא קל. ציבור קשה, בסדר, יכול גם לפגוע בי, הקדוש ברוך הוא יחזק אותך. על מה הדבר הכי מתסכל בשליחות הזאת? אומר, תשמע, מלא, אבל זה לא, הם לא יקשיבו לך. עכשיו, אולי אפילו קצת יותר מתסכל, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע מה? גם לא אכפת לי אם לא יקשיבו לך. אתה מבין? זאת אומרת, מגיע מנהל לכיתה, למורה, הוא אומר, תשמע, יש לי כיתה בשבילך, תכנס אליה, מה זה? תשמע, חבר'ה לא פשוטים, קצת קשים, לא יהיה לך קל שם. טוב, בסדר, לא בטוח שיקשיבו לך, בסדר. יש סיכוי סביר שגם אתה תצא משם חבול. אבל אני איתך, בסדר גמור. אני לא באמת מאמין שהם יקשיבו למה שאתה אומר, ואגיד לך את האמת, גם לא מעניין אותי אם יקשיבו לך או לא. אז מה צריך לעשות עכשיו? תגיד, תודה רבה, לשים מכתב התפטרות, תלך את הביתה, נכון? זה מה שרוצה יחזקאל לעשות. תכף נראה. זה מאוד מובן. תביני, תשימו לב. אומר הקדוש ברוך הוא, יש פה ביטוי חוזר. פסוק ה'. והמה
אם ישמעו ואם יחדלו, כי בית מרי אמה. זאת אומרת, ישמעו, יחדלו, כן יקשיבו, לא יקשיבו, אני לא תולה בזה תקוות, כי בית מרי אמה. וזה חוזר שוב, פסוק זין. אומר הקדוש ברוך הוא לנביא, ודיברת את דבריי עליהם, אם ישמעו ואם יחדלו, כי מרי אמה. וזה חוזר שוב פעם, כן, גם בהמשך. פסוק זין, ובית ישראל לא יבוא לשמוע אליך, כי אינם מובים לשמוע אליי. פסוק י' א', לך בו אל הגולה אל בני עמך ודיברת עליהם ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, אם ישמעו ואם יחדלו. חזקל, אתה תלך, אתה תדבר, בין אם ישמעו ובין אם יחדלו, זה לא משנה, אתה תעשה את מה שאמרתי לך לעשות. כן, אתם מבינים השאלה זועקת, אני מניח שמי ששאל את השאלה, או למי שהדבר הזה יפריע יותר מכולם, זה היה חזקל, אז למה אני הולך? אבל השאלה המתבקשת, זה מה המטרה? בשביל מה הקדוש ברוך הוא שולח את יחזקאל אם המשחק מכור מראש, אם אין סיכוי בעצם, וזה גם לא מעניין אותי אם יחדלו או אם יקשיבו לך, כן? אז מה הנקודה? זה נקודה אחת. נקודה שנייה, כן? ששלום מתחילת השיעור, אתם שמים לב שהוא ככה זז פה בכיסא, כמובן, אנחנו, הפרק הזה מזכיר לנו, נכון, את ההקדשה של ירמיהו. גם אצל ירמיהו, הבשורות הן דומות, אבל ההבדל זועק לשמיים. בואו נתבונן רגע בנבואת ההקדשה של ירמיהו, תשאירו יד ביחזקאל ודפדפו לתחילת ירמיהו. סוף פרק א', אולי נתחיל פסוק ז', פרק א', פסוק ז'. ויאמר אדוני אליי, אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר אשלחך תלך, ואת כל אשר אצווך תדבר. אל תירא מפניהם, כי איתך אני להצילך נאום אדוני. הלאה, בהמשך, כן, פסוק ט' ז', ודיברתי משפטי אותם על כל רעתם אשר עזבוני, ויקטרו לאלוהים אחרים, והשתחוו למעשה ידיהם. ואתה תאזור מותניך, וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי אצווך. אל תחת מפניהם, פן אחיתך לפניהם. ואני הנה נתתיך היום לעיר מבצר ולעמוד ברזל ולחומות נחושת על כל הארץ, למלכי יהודה, לשריה, לכהניה ולעם הארץ. ונלחמו אליך ולא יכלו לך. למה? כי איתך אני נאום אשר להצילך. הנקודות הדמיון בין שתי הנבואות הללו בולטות. נכון? מה המכנה המשותף פה? שני המקרים, הנביא נשלח לשליחות, השליחות לא פשוטה. הוא צפוי להתנגדות, התנגדות עד כדי פגיעה, והקדוש ברוך הוא בשני המקרים מבטיח חיזוק. עד לפה, הנקודות השוות, הצד השווה בין נבואת ירמיהו לנבואת יחזקאל. מה ההבדל הגדול בין שתי נבואות ההקדשה? מה? יפה, כלומר ההבדל המרכזי הגדול אצל בנבואת ירמיהו, אגב, שני הנביאים, זאת אומרת, אנחנו לא סתם משווים, שני הנביאים מתנבאים חלק מהזמן במקביל, כאשר ירמיהו מתנבא בארץ ישראל ויחזקאל מתנבא בבבל. אבל ההבדל הבולט, המשמעותי בין שתי הנבואות, זה הייתי אומר, כן, הפסימיות הגדולה, הוויתור כביכול אצל יחזקאל, לעומת חסרונו אצל ירמיהו. כלומר, אצל ירמיהו זו נבואה קלאסית. תלך, יש לך תפקיד, תוכיח אותה, וקדימה. אני איתך, אני אחזק אותך. חסר, כן, אין, לא מופיע מה שמופיע אצל, אם יחדלו, אם ישמעו, לא יקשיבו, כן יקשיבו, בית מרי, פושעים וכן. שאלה כמובן, זה מה יסוד ההבדל. בואו נענה קודם כל על השאלה השנייה, ואחר כך נחזור חזרה להתחלה. שני הבדלים מרכזיים בין נבואת ירמיהו לנבואת יחזקאל. ההבדל הראשון זה זמן הנבואה. אמנם הם התנבאו במקביל, חלק מהזמן, אבל יש הבדל גדול. אתם זוכרים, אני מזכיר לכם נשכחות. אנחנו ראינו שלמדנו את ספר ירמיהו, שבעצם נבואת ירמיהו מתחלקת לשניים. עד שלב מסוים, תוכן הנבואה של ירמיהו היה, כמובן בצורה מאוד כוללנית, תחזרו בתשובה והחורבן יימנע. עשו תשובה, תקנו מעשיכם, בעזרת השם יהיה בסדר. מנקודת זמן מסוימת התחולל מהפך,
והקריאה של ירמיהו כרגע זה תקבלו על עצמכם את עול מלך בבל. הנפילה בידי מלך בבל היא עובדה, תקבלו על עצמכם את עול מלך בבל. אנחנו ניסינו לזהות את זמן המפנה הזה בשנה הרביעית ליהויקים מלך יהודה, שהיא הייתה השנה הראשונה של נבוכדנצר מלך בבל. מהזמן הזה היה עוד הזדמנות אחת שהם מקבלים, אבל פחות או יותר הסיפור נגמר. יחזקאל מתחיל להתנבא בשנה החמישית ליהויכין. שנה החמישית ליהויכין, אם אנחנו נקביל את זה למלכי יהודה, אנחנו כבר נמצאים באמצע ימי צדקיהו. מזכיר לכם, הסדר הוא יהויכין, אחרי זה יש את יהויכין שהיה בנו, וכשבא נבוכדנצר ומגלה את יהויכין, הוא ממנה במקומו את צדקיהו. זאת אומרת, אנחנו מתחילים באמצע תקופת צדקיהו, המלך האחרון למלכי יהודה, הסיפור החורבן כבר עובדה גמורה. ירמיהו התחיל בימי יאשיהו. בימי יאשיהו הייתה והאמין הגדולה מאוד של מהפכה. ולכן בתחילת הדרך של ירמיהו יש תקווה, יש אפשרות לתיקון. המשחק לא נגמר, כן? אבל לעומת זאת, כשיחזקאל יוצא לדרך, הסיפור כבר פחות או יותר גמור. אגב, זה כמובן קשור למחזה המרכבה. הרי אמרנו שהוא רואה בעצם את המרכבה נוסעת, מסתלקת, יש פה ביטוי של סילוק שכינה. השכינה עזבה את ירושלים והיא כרגע מצויה בבבל. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, אני חושב, מול מי כל אחד מהם עומד? מי גלה בגלות יהויכין? אנחנו, אתם זוכרים שגלות יהויכין, חז"ל קוראים לה גלות החרש והמסגר. מצד אחד נמצאים שם גדולי ישראל. המצד שני שמתבונים בפשט הפסוקים, מי שגולה בגלות יהויכין זה כל גדולי העם. זה השכבות העליונות. זה האליטה של ירושלים. הווה אומר, העשירים, השרים, המכובדים, אנשי החיל, אנשי הצבא, זה אנשים רציניים. אנשים כאלה, גם כשהם חוטאים, הם חוטאים ברצינות. זאת אומרת, יותר קשה לעמוד מולם. השכבות הללו שקועים בחטא, היכולת שלך לחולל שם שינוי היא הרבה יותר מורכבת. כי ככל שהאדם גדול יותר, ככל שהאדם הוא דעתני יותר, אז ממילא קשה יותר לבוא ולשנות אותו. יחזקאל עומד מול ציבור רציני. והציבור הרציני הזה הוא כרגע גם מאוד רציני באחיזתו את חטאיו. לכן מודגש אצל יחזקאל, זה בית מרי, זה בית מרי, תדע לך, כשעורף הם לא קלי תשובה וכן הלאה. השאלה כמובן שצומחת מכל מה שאמרנו, זה, אז מה המטרה? מה המטרה של נבואת יחזקאל? אם שינוי לא יתחולל פה, כן? ולא רק זה, לפחות תשאיר אותי בבית, לא נחטוף מכות, כאילו גם משהו, כן? לפחות נצא ככה, פחות או יותר כמו שנכנסנו, כן. בכל מקרה, יש, זה רגיץ, יש את הנקודה של הבחירה החופשית. זאת אומרת, הקדוס ברוך הוא מספר לו מה יהיה בסוף, אבל עדיין משאיר את הסנס הזה למשרד. זאת אומרת, אתה אומר, אל תגידו שלא נתתי לכם סיכוי. אני הלכתי, אני יודע שזה לא יעזור, אבל בוא, אני אלך לקראתך, כן? אל תגיד שלא, אפשר. אלא בחירה חופשית? מה, מה? אלא בסדר, בחירה חופשית? יש בחירה חופשית, למה אין? הוא אומר, הוא ממש, זה לא יעזור בשביל. זה לא קשור. זה שיש בחירה חופשית, זה לא אומר שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה הם יבחרו. כן, זה בדיוק כן. יש בחירה חופשית, יש בחירה חופשית, ואני יודע שאתה תבחר לעשות כך וכך. זה לא סותר. שאלה ענקית, שאלת ידיעה והבחירה, כן? הרמב״ם מתעסק איתה בהלכות תשובה ועוד, אבל אני חושב שפה ספציפית, השאלה לא כל כך קשה. כי השאלה קשה, נגיד, בנבואת ישעיהו, ששם הקדוש ברוך הוא אומר לישעיהו, השמן לב העם הזה, כן? פן יבין ושב ולבוא ורפא לו, שם זאת שאלה, באמת שאלה גדולה. אבל פה, לאור המצב, זאת אומרת, זה ניתוח מציאותי, זאת אומרת, גם אתה יכולת לעשות את זה, כן? זאת אומרת, להתבונן מהצד, לנתח ולהגיד, הוא הולך לפנות אליהם בבקשה, אני כבר אגיד לך מה הם יענו. זה לא סותר את זה שיש בחירה, הידיעה, מה תבחר, לא סותר את זה שאכן הייתה לך בחירה. מה המטרה של השליחות?
בואו נחזור לפסוק ה'. אומר הנביא, והמה, אומר הקדוש ברוך הוא, סליחה, והמה אם ישמעו ואם יחדלו, כיבד מרי המה, וידעו כי נביא היה ותוכם. כלומר, אומר הקדוש ברוך הוא לנביא, תשמע, אם הם יקשיבו לך או לא יקשיבו לך, זה לא הנקודה. העיקר שהם ידעו שיש נביא בתוכם. הפירוש. מה זאת אומרת שידעו שיש נביא בתוכם? הפסוק הזה, רבותיי, הוא מפתח לכל הבנת החלק הראשון של ספר יחזקאל. מה? יותר מזה. יש פה שתי משמעויות שמכוונות לאותה מטרה. משמעות אחת היא, אני רוצה שהם ידעו שכל המהלך שמתחולל כרגע הוא מעת השם. כלומר, אני שולח אותך מראש להגיד להם, דעו לכם, בגלל שחטאתם ועשיתם כך וכך, המקדש יחרב, ויהיה כך וכך, ויהיה כך. למה? למה? הרי בשביל מה? הרי זה לא מה שישנה אותם, זה לא יגרום להם כרגע לפח, נכון. אבל כשהמקדש יחרב, הם ידעו שזה היה מהלך שהקדוש ברוך הוא הוביל אותו. זה לא בגלל עוצמתו של נבוכדנצר מלך בבל, זה בטח ובטח לא בגלל עוצמת אלילי בבל, אלא זה מהלך אלוקי. וחשוב לי שידעו שהמהלך שמתחולל פה הוא מהלך אלוקי, ולכן אני אפרט לך לפרטים מה הולך לקרות. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, וידעו כי נביא היה בתוכם. פירושו שדבר, אני רוצה שהם יכירו בך, יחזקאל. אתה, שיכירו שאתה נביא אמת. כשאתה תספר להם, תביא להם שליחויות מעט השכות, שבהתחלה יגידו, לא יאמינו, זה לא נכון, זה לא רציני, זה לא אמיתי, וכן הלאה, נביאי שקר. בסופו של דבר, שהדבר יקרה, כולם ידעו שיש נביא בתוכם. שתי המטרות הללו בעצם זו מטרה אחת, רבותיי. והיא, התפקיד האמיתי שלך, יחזקאל, יתחיל ביום שאחרי החורבן. אז יתחיל התפקיד האמיתי שלך. אתם זוכרים שאנחנו דיברנו, אמרנו שהספר מחולק לשלושה חלקים, שני חלקים מרכזיים. אחד, נבואות יחזקאל עד החורבן, עד פרק כ"ד, יש באמצע קובץ נבואות על הגויים ונבואות הגאולה. נבואות יחזקאל אחרי החורבן. בעצם המטרה המרכזית של יחזקאל זה אחרי החורבן לשקם את עם ישראל. לשקם את עם ישראל. אחרי החורבן אז יהיה אפשר להתחיל להניע תהליך של תשובה. להניע תהליך של גאולה. ואני מזכיר לכם שבסופו של דבר ההמשכיות של עם ישראל תצמח מיהדות בבל. שיבת ציון, עליית זרובבל, עליית עזרה. מפה זה יצמח וזה התפקיד שלך יחזקאל. וכל הפרק הראשון שאליו אני שולח אותך, שהוא פרק לא פשוט, ויחזקאל נדרש פה למחירים לא פשוטים, כפי שנראה בעזרת השם בהמשך, מטרתו אחת, והיא, וידעו כי נביא היה בתוכם. אתם תראו, כן, אנחנו נזכיר את זה שוב ושוב, אתם תראו שהביטוי שחוזר על עצמו הכי הרבה בכל החלק הראשון של יחזקאל, זה וידעו כי אני השם, בכל מיני הטיות שונות ומשונות, אבל זה הנקודה. כלומר, אתה תלך כדי שהם ידעו שהכל מעט השם, שידעו שיש פה נביא, וממילא, שהם יבינו שזו גזרה אלוקית מעט השם, אחרי שאתה מבין שזו גזרה אלוקית, אז ממילא אתה מוכן עכשיו לקבל ולומר אוקיי, מה צריך לעשות כדי לשנות, כדי לתקן וכן הלאה. כן. אז מה החשיבות של כל הנבואות האלה? ממה זה נושא? יש פה שני דברים. השאלה שאתה שואל היא שאלה רחבה יותר. אני אפתח רגע את השאלה שלך. אנחנו העלינו את השאלה הזאת בצורה מאוד נוקבת לאור הפסוקים פה ביחזקאל. אבל האמת היא שזו שאלה שהיא רלוונטית כמעט לכל תוכחות הנביאים. הרי בסופו של דבר, רוב הפעמים זה לא עזר. כן? ירמיהו מסר את נפשו. לא הצליח להחזיר טעם בתשובה. וכן הלאה. אז השאלה היא, טוב, אז מה בשימה? אז כמובן שכל, מלבד מה שאמרנו, כל הנבואות כולם, העיקרון המשותף לכל הנבואות שנכתבו, זה מה שאמרו חז"ל, שנבואה שנצרכה לדורות נכתבה. כלומר, בראש ובראשונה, כמובן שכל הנבואות שאנחנו קוראים, מעבר לחשיבותם לעם שאליהם פונה הנביא, המשמעות שלהם היא לדורות.
כשאנחנו לומדים את הפרקים הראשונים ביחזקאל, אז ודאי שכל פרק הוא פרק הוא משמעותי, זו נבואה שנצרכה לדורות. אבל כשאתה לומד את דברי הנביא, אתה לא יכול רק לומר זו נבואה שנצרכה לדורות. אתה צריך להבין גם מה מתרולל כרגע בין הנביא לבין העם שאליו נשלחת הנבואה. ולכן, אני אומר, ביחס לעם ישראל באותה תקופה, התפקיד המרכזי של נבואות יחזקאל כרגע זה וידעו כי נביא יהיה בתוכם. כמובן שהנבואות יש להם משמעות הרבה יותר עמוקה, או משמעות נצחית מעבר לנקודת הזמן והמקום שבה הם נאמרו. בואו נחזור חזרה אל הנביא. כמובן שכשיחזקאל שומע את הדברים האלו, הוא מחליש. עכשיו אני הולך לדבר, לחטוף, להתמודד, כן? וכל זה חסר סיכוי. ויחזקאל זקוק לחיזוק. אגב, לא רק חיזוק, עד כדי סירוב פקודה. תשימו לב, אומנם יחזקאל לא מדבר, בניגוד לירמיהו שניסה להתווכח, אבל מתוך דברי הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, אנחנו למדים מה הייתה תגובת יחזקאל. פסוק ו', ואתה בן אדם אל תירא מהם. אמורה, ברור. פסוק ח', ואתה בן אדם, שמע את אשר אני מדבר אליך, אל תהי מרי כבית המרי. מה פירוש אל תהי מרי? אל תסרב פקודה. אל תמרה את פי כמו שהם אומרים את פי. אל תהי מרי כבית המרי. במילים אחרות אנחנו מבינים שיחזקאל פה בעצם רצה לסרב. קשה לו עם השליחות הזאת. ולאור מה שאמרנו עד עכשיו זה מאוד מובן. ולכן הקדוש ברוך הוא צריך לחזק את יחזקאל. החיזוק של הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, אגב, יחזקאל, יחזקו האל, כן, תשימו לב לפסוק, פסוקים ז' וח' בפרק ג', הנה נתתי את פניך חזקים לעומת פניהם, כן, הקדוש ברוך הוא מחזק את יחזקאל, משמעות נוספת לשמו, הקדוש ברוך הוא מחזק אותו בשתי דרכים, דרך אחת, שאנחנו מכירים מרמיהו, מכירים מקומות אחרים, זה דיבור והבטחה. אל תפחד, אל תירא מהם, אני איתך, נתתי את מצחך חזק, אתה תוכל להם. אבל זה לא מספיק. אצל ירמיהו זה הספיק, פה זה לא מספיק. כי אנחנו מבינים שהקושי העומד פה הוא קושי גדול יותר, במיוחד לאור העובדה שזה הולך ליפול על אוזניים ערלות. ולכן יחזקאל זוכה לחיזוק מיוחד. תראו פסוק ח'. ואתה בן אדם, שמע את אשר אני מדבר אליך, אל תהי מרי כבית המרי, פצה פיך ואכול את אשר אני נותן אליך. וירא, והנה יד שלוחה אליי, והנה בו מגילת ספר. ויפרוס אותה לפניי, והיא כתובה פנים ואחור, וכתוב אליה כינים והגה ויהי. יחזקאל מקבל מגילה, במגילה, המגילה כתובה פנים ואחור, אם נספיק נעמוד על המשמעות של זה, ובמגילה כתובים, בעצם תכני הנבואות, קינים והגה ואי, עיקר הנבואות זה נבואות של קינה, העסק הוא גמור. ויאמר אליי, בן אדם, את אשר תמצא אכול, אכול את המגילה הזאת ולך דבר אל בית ישראל. ויפתח את פי ויאכילני את המגילה הזאת. ויאמר אליי, בן אדם, בתנך תאכל ומאיך תמלא את המגילה הזאת אשר אני נותן אליך. ואוכלה ותהי בפי כדבש למתוק. ואז אחרי שהוא אוכל, הוא נשלח פעם נוסף. ויאמר אליי, בן אדם, עכשיו, אחרי שאכלת, לך בו אל בית ישראל ודיברת בדבריי עליהם. טוב, מאוד מעניין, כן? קבל מגילה, כתוב בזה, תאכל את המגילה, עכשיו, אחרי שאכלת, צא לדרך. האם הוא באמת אכל או לא אכל, אנחנו נראה בעזרת השם בשיעור הבא, בהמשך, שספר יחזקאל מלא במעשים סמליים כאלו ואחרים. פה במקרה הספציפי הזה, לדעת רוב הפרשנים, הוא לא באמת אכל את המגילה, אלא זה סוג של משל. אבל, יש פה נקודה מאוד מעניינת. כלומר, יחזקאל נדרש לאכול את המגילה, עכשיו, אחרי שאתה אוכל את המגילה, צא לדרך. מה פשר הדבר הזה לאכול את המגילה? נראה שהדבר שהכי קשה כרגע, זה ההזדהות הפנימית של הנביא עם תוכן הנבואה. זאת אומרת, כשאתה נשלח לשליחות שהיא קשה לך מבחינת התוכן שלה, זה אחד, וב' אתה גם יודע שהתוצאות לא ייראו לשטח, אז יש לך איזה שהם נוגדנים.
עכשיו, כשאדם הולך ועומד מול עם ישראל ונדרש לומר דברים עמוקים, נוקבים, הוא חייב להזדהות איתם. הדברים חייבים לבוא מתוכו, מבפנים. אבל תשימו לב, בניגוד לחיזוק הקודם, של, הוא חיזוק חיצוני, אני אהיה איתך, אל תפחד, על זה בסדר. יחזקאל נדרש פה לחיזוק גדול יותר, לחיזוק פנימי. הקדוש אומר לו, תאכל את המגילה, כשהמגילה הזאת היא בקרבך, כלומר, פירוש הדבר, הדברים שאותם אתה נדרש לומר, חייבים להיות בקרבך, הם חייבים לבוא מעמקי לבך. כשאתה אומר את הדברים, העם צריך לשמוע שזה כואב לך, שאתה מזדהה איתם, שזה בוקע מעומק לבך, בלי זה שום דבר לא יעבוד. ויחזקאל אוכל את המגילה, ואכן, תשימו לב, ותהי בפי כדבש למתוק. עכשיו, הוא אכל או לא אכל, זה לא הנקודה, אבל אין ספק שהכן, גם אם זה היה רק מראה או איזשהו משל, הדברים פעלו עליו כאילו הוא אכל. כלומר, התהליך שהוא עובר פה עם הקדוש ברוך הוא, אכן מפנים את זה בקרבו, ודברי השם הקשים, הלא פשוטים, ותהי בפי כדבש למתוק. אגב, במאמר מוסגר, המלבי, המלבי מאוד יפה, שככה לומד מפה איזשהו סוג של בניין אב לתורה כולה. כלומר, מתי אדם מרגיש את המתיקות של התורה? כשהיא ממלאת אותך. ואת כל הזמן שאתה, אני שעה לומד תורה, ושעה עושה זה, ושעה עושה זה, ושעה עושה, אני לא מתחבר ללימוד גמרא. אתה תגיד לי, אתה עכשיו לפני זה שיחקת באייפון, ראית איזה סרט, עכשיו הגיע הזמן של השיעור גמרא, אתה סוגר את זה, בא ללמוד גמרא, ו... סוגרת את זה, חוזר חזרה ומתבונן מה היה אתמול בספורט ומי כן. אני לא מתחבר ללימוד גמרא. באמת פלא גדול שאתה לא מתחבר ללימוד גמרא. כן? אומר המלבים, יש פה בניין אב. אתה רוצה להרגיש את המתיקות של התורה? אתה רוצה להרגיש את המתיקות? היא חייבת למלא את כולך. כן? ומאיך את תמלא? כשהיא ממלאת אותך, אתה מרגיש את המתיקות. המלבים מאוד חשוב פה, ככה לוקח את זה כסוג של איזשהו בניין אב על יחס ללימוד תורה. אגב, זה גם המקור, אתם יודעים שהמנהג ישראל במשך דורות שלוקחים את התינוקות לחיידר, אז מביאים להם את האותיות, שמים על זה דבש ומאכילים אותם. כן? אז מעבר לנקודה של המתיקות, שהחוויה תהיה חוויה של מתיקות, יש גם משמעות לאכילה. כן? המקור זה פה. כשאתה אוכל את אותיות התורה במתיקותם, הם ממלאים אותך, יש בזה משהו שהוא ככה יוצר איזשהו קשר, זיקה מאוד חזקה, למתיקות של תורה, ללימוד של תורה, והמקור זה פה, המקור זה מיחזקאל. בכל מקרה, נחזור לענייננו. אז אם כן, הנביא נדרש באמת לחיזוק פנימי, חיזוק שיעורר את המוטיבציה, את ההזדהות שלו עם התכנים, ורק מכוח זה הוא יכול ללכת. ופה יש דבר מעניין, זאת אומרת, האם הנביא נוח לו כבר בשליחות שלו? כן? אנחנו נראה בהמשך שלו. עדיין, מיד בפסוקים הבאים, הוא שוב פעם צריך חיזוקים. תדע לך, הם לא יבואו, הנה נתתי את פניך חזקים, כן, תלך, תדבר, אל תחשוש, אל תפחד. הוא עדיין צריך לחיזוקים. אבל מצד שני, ותהי בפי כדבש למתוק. רגע, אכלת עכשיו כרגע מגילה שכל כולה דברים קשים על עם ישראל, איך זה נהיה לך כל כך מתוק? התשובה היא פשוטה. התשובה היא פשוטה, ומי שמבטא אותה מאוד יפה זה המצודות, המצודות פה במקום. אומר המצודות, כן, למרות שהתכנים הם קשים, כיוון שמדובר בדבר השם, זה מתוק. אנחנו פגשנו את השילוב הבלתי אפשרי הזה אצל ירמיהו. ראינו בירמיהו, בפרק ט' ז', בירמיהו, אומר ירמיהו לקדוש ברוך הוא, סליחה, פרק ט"ו, פרק ט"ו פסוק ט"ז, אומר ירמיהו כך, נמצאו דבריך ואוכלם, אותו ביטוי, ויהי דברך לי לססון ולשמחת לבבי. כבר שאני מקבל ממך נבואות זה ממלא אותי שמחה, למה? כי נקרא שמך עליי אדוני אלוהי צבאות. החוויה של הנבואה ממלאת את הנביא, הדבקות, הנבואה זה דבקות, זה קרבה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנביא, זה ממלא אותו שמחה. מיד אחרי זה אומר הנביא, איפה? בירמיהו, בפרק ט"ו, פסוק י"ז, כן? אומר הנביא, פסוק אחרי זה,
לא ישבתי בסוד משחקים ואלוז, מפני ידך בדד ישבתי, כי זעם מילתני. אז רגע, מה הוא מילא אותך, בזעם או בססון ושמחה? התשובה היא גם וגם. עצם החוויה הנבואית, עצם קבלת דבר השם, עצם הקשר לריבונו של עולם ממלא את הנביא, אין שמחה גדולה מזה. מצד שני, התכנים, השליחות, ההתמודדות היא לא פשוטה. אותו דבר גם פה, יחזקאל, זה הטעם הוא טעם מתוק, ותהי בפי כדבש למתוק, המגילה ממלאת אותו, הוא יכול לצאת לדרך, אבל זה עדיין לא פשוט, הדרך עדיין לא פשוטה. הקושי לומר דברי תוכחה לעם ישראל עדיין קיים, ההתמודדות עדיין קיימת, אבל מצד שני, עכשיו זה בא ממקום של הזדהות פנימית עמוקה עם דבר השם, ועכשיו הוא יכול לצאת לדרך. עזרת השם, בשיעור הבא אנחנו נראה באמת את המשך הקדשתו של יחזקאל ובאמת יציאתו לדרכו.